אחרי שדבר התפעדות שלמה, הרב אמר ככה, ש... שכאן במדינה, כאן, באמריקה, ככה הרב אמר, יש דבר כזה, שכל דבר אומרים, נו, מה התכלס? אז הרב רצה שגם כן יגידו את זה ברוחניאס. יגידו, מה התכלס מכל ההתוועדות? הרב אמר ככה, שכאן יש כזה מנהג שאחרי כל הדיבורים שואלים מה התכלס. אה? עוד מעט נראה אם מחזיקים. מחזיקים אז הוא שאל מה התכלס, כן? אני לא זוכר כרגע מה שבדיוק הרב אמר, אני לא זוכר כרגע, אבל בוא אנחנו נגיד, הוא אמר ש... תראה, הרב היה מאוד מאוד אנושי, הרב מאוד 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 כיבד כל בני אדם. לבוא ולהגיד ככה דוגרי, מה התכלס בכל ההתוועדות, זה יש... כן, זה לא יפה. אז הוא אמר שעוד וזה המנהג במדינה, אז במייל הוא אומר את זה. זה הכל, מי שמכיר את הרב, זה מה שהיה. אז מה הרב באמת אמר? שצריכים את כל... אני רק לא זוכר על מה הוא אמר למעשה. איזה למעשה הוא הוציא ביותר סקיסים, אני לא זוכר. אני אומר ככה, שהרב אמר שבכל ההתוועדות צריך לצאת משהו למעשה. אז אני לא זוכר בדיוק את ה-ACS, מה שהרב אמר. אבל בדיוק, אבל התוכן הכללי כן זכור לי, וזה, בוא נגיד את זה ב-ACS שלנו. ב-ACS שלנו, שאנחנו זקוקים לשנה הבאה, בעזרת השם, עד יתס קיסלב לשנה הבאה, עלינו לטובה, אנחנו זקוקים לראות שאחרי שהקדוש ברוך הוא הוציא את האלטר רבי מהגולס, מהמייסר, והביא אותו, במילא גם אותנו, באופן של גאולה, שנוכל להגיע לקיום התיאור ומצווס מתוך חיוס. ולהגיע לזה, אז צריך להשקיע בזה, אבל צריך תשומת לב לזה. זאת אומרת, צריך שכל המחשבה שלנו יהיה שאנחנו נקרא קרישמה, נניח תפילין, כן, נקרא תפילין, נניח תפילין, נקרא קרישמה, נניח תלית, מתוך חיוס. אם זה יהיה היעד שלנו, או, אתה נמצא כאן, כל הזמן היית כאן, ברנד. אה? כל הזמן היית כאן. אבל כל הזמן הוא היה כאן, לא ראיתי אותו. הוא נהיה צדיק ניסטו, כן. אז אנחנו צריכים לראות שזה יהיה עם חיוס, זהו. ואם רוצים שיהיה עם חיוס, אז צריך להשקיע בזה. וכפי שהרב אומר, זה חסידס. אבל צריך לראות כמה חסידס, אם מישהו אפשר, כמה חסידס אני צריך ללמוד? אז התשובה לפי היתס קיסלב זה ככה, כמה אתה צריך להשקיע כדי שיהיה לך חיוס בקיום התיאור ומצווס. ותלוי כל אחד לפי המצב שלו. כמה אתה צריך להשקיע כדי שהתיאור ומצווס יהיה לך מתוך חיוס. אתה הולך לישיבה, אתה לומד תורה. מה? זה, כפי שהרב אומר, זה על ידי חסידס. ללמוד ולחשוב ולאמץ ולהתבונן. יש כמה שלבים בקליטה של זה. אבל זה הדבר שאמור להביא חייס. כן, נכון. נכון, נכון. נכון, נכון, נכון. התלהבות זה עם חי איזה היינו אח. כן, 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 נכון. לא, התלהבות יכול להיות בחיצוני, זה יכול להיות בפנימי. אז היחסידים, תדעו, תראו ככה. תשמע,
יש איזה סיפור שחסידי קרלין הגיעו, למי הגיעו? אחד מהרבס, אני לא זוכר כבר כרגע, אני תמיד, אף פעם אני לא זוכר בדיוק. כן, נסו לריז'ן, ומה? ואז הם, אז הוא אמר להם שאתם מאוד מוצאים חיים בעיניי, אבל אילו היה יותר בפנימייס, היה יותר טוב. ככה הנוסח הזה? אז מה הם אמרו? אברון זה רבי זוקט, בפיחו בלבובחו, וכל מי שיהיה בפה ואחר כך יהיה בלב. אז זהו, אז היו כאלה שדגלו שזה יתחיל עם הלב ויבוא לפה, והיו כאלה שאמרו שיתחיל עם הפה ואחר כך בלב. אז אם זה מתחיל עם הלב, ולאו דווקא שצריך בחיצוי ניוס, אתה מבין? אז צריך להשקיע בלב, לפעמים זה יוצא גם בחוץ. אז זה היה כמה מהלכים, או מהלכים הם... אבל התלהבות זה לאו דווקא שיש חיצוי ניוס בזה, אתה מבין? כן, התנונע, יש גם התנוענות בנפש. לא צריך להיות התנוענות בגוף דווקא. התנוענות זה יכול להיות בנפש. מתרייס לצח. תראה, להתנענע בחיצוי נייס, זה יכול להיות בעיה הפוכה, שהוא מתנענע וזה לא יסלייבוס. זה התנענע וזה לא רגש. זה רק חיצוי נייס בלבד. החיצוי נייס בלבד פירושו שזה רק את הפעולה, מה שעושים זה. אם עושים בפנים, אז גם זה, אל תחשבו שזה קל. שמה? לא, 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 לא לזה הוא קורא דמיונס. דמיונס, כן, דמיונס הוא קורא שהוא מתבונן וזה נשאר הדמיונס. אלקופונים, בוא נעשה תכלס. התכלס הוא שצריך להגיע לחייס. וכדי להגיע לחייס, אז חסידס נוצר בשביל להגיע לחייס. אז כמה חסידס ללמוד ואיך ללמוד? אז הבודק צריך להיות, הגעת לחייס? אם לא, אתה צריך להוסיף עוד. אם אדם שואל ככה, כמה אני צריך לאכול? אומרים לו, תאכל עד שתהיה שבע. שתהיה שבע, אתה יודע שתפסיק לאכול. אתה תראה אם אתה לומד מתוך חייס, מקיים מצוות מתוך חייס, אתה תראה. זה אתה יכול לבדוק. ואם אתה רואה שאתה עדיין לא מתוך חייס... חייס זה כולל גם תיינוג. זה גם תיינוג, אבל זה לא, זה חיו, זה... זה... התלהבות זה גם כן, הלוך וחזור. זה מה צריך בעזרת השם צריך לקבל על עצמנו, שאנחנו מכאן ואילך, יהיה לנו חייס בתיאור המצווס. ונעשה מה שצריך לעשות למען זה. זהו, זה היעד שלנו. וקיים את המצווס בתוך חיוס. עכשיו יש לי חברוסה, קוראים לו אלי. זה חברוסה שלי. היום אמנם לא הגיע, אבל... כן, אלי. יש לי אלי שהוא חברוסה שלי. היום אמנם לא הגיע, אבל בכל זאת יש לי נאמנות אליו. הוא שואל מה זה דאס. וגם עוד מישהו לידי שואל מה זה דאס, כן. למה הוא רוצה לדעת מה זה דאס? אני לא יודע בדיוק. מה פתאום עליו אתה יכול לדעת מה זה דאס? למה את בדיוק ביקשת לדעת מה זה דאס? חשוב לו. מישהו מה איזה שאויו, כן? אז תדעו לכם ככה, שדאס הוא זה שמקשר בין שניים. דאס יש לו הרבה תפקידים, אבל אחד התפקידים זה קשרס. למשל, למה ילד לא יכול להתחתן? למה רק אדם מבוגר יכול להתחתן? משום שילד אין לו דאס. כתוב שבגיל 13 נהיה בר דאס. לא כתוב שבגיל 13 נהיה חכם. לא כתוב שנהיה חכם. יכול להיות שהוא חכם גם לפני גיל 13. אבל דאס לא היה לו. אז מה היה חסר לו? אחד הדברים של דאס זה התקשרות.
הוא לא יכול להתקשר לאף דבר, הוא יכול להיות פעם כך, פעם כך. להתחתן אי אפשר, אי אפשר רק אם הוא מתחתן והוא נשאר עם אשתו. אבל פעם זה, פעם זה, זה לא נקרא להתחתן. כן, אחד הדברים של דעה זה התקשרות. אה? לא. לא. אתה חושב שאתה יחיד? אתה לא יחיד. זה לא נקרא להתחתן? לא. צריך לחנך אותם בענייני אנושיות בכלל. התקשרות פירושו שאתה מתקשר עם מישהו וזהו זה. ואתה נהנה מזה שאתה מתקשר, זה לא שאתה עושה את זה בכפייה. אם זה בכפייה זה לא נקרא התקשרות. נכון? הקדוש ברוך הוא קבע שיש טבע של, של, של דעס. למשל, כן זהו, זהו בדיוק העניין הזה. חוכמה בינה דעס, חוכמה זה חכם, ממציא המצאות. בינה זה יכול להרחיב את ההמצאות האלה. אבל להיות מקושר למה שאתה המצאת, ולהיות נאמן למה שאתה המצאת, ולהיות חלק מזה, זה דעס. מה? זה אחד הביטויים של דעס, זה לא הביטוי היחידי. בוא תשמע, יש עוד ביטוי, מה יש עוד ביטוי על דעס, ואז זה יהיה תשובה, תשמע, יש עוד ביטוי על דעס. דעס זה פנימייס. דעס זה פנימייס. אתה יודע מה זה דעס? למשל, מה פרוש דעס זה פנימייס? בוא למשל, אם אדם יודע שיש מושג כזה, כל זמן שזה לא קרה לו, אז הוא יודע שיש דבר כזה. ברגע שקרה לו הדבר הזה, הוא אומר, אוי, לא עלה בדעתי שככה זה נראה. מכיר כזה דבר? אתה לא יודע שכך הוא קורה אצל אנשים? אדם יודע שיש כזה דבר. נניח, השם ירחם, השם... זה לא עלה בדעתי שככה זה נראה. רגע, מה חסר לו? מה היה חסר לו? מה פירוש שלא ידע? הוא לא ידע שאם קורה דבר כזה וכזה, אז או שיש שמחה או שדבר... או, הנס עשדו יתס כיסלב, עשדו הגאולה, עשדו הגאולה, ונתת מתעזו נכת. איך את הגאולה? אין רגע, זה קוראים אין זום. אישול כבן יש גם קינקוש, או ברע. ודווי את נסכמת גם. חיבוק אפשר לתת, זה הבן שלי הבכור. אי אפשר לתת נשיקה בבית הכנסת, אבל חיבוק אפשר. חיים אפשר? כן. אתה מכיר את אסרולם? אני אכיר. או, אסרולם. זה הבן הבכור שלי, אתה יודע. מזמן, מתי לא ראיתי אותו? מסוכות לא ראיתי אותך, אה? אני יודע שהוא עסוק בדברים טובים, לכן אני מוותר לו. והוא גם מוותר לי, כי הוא יודע שגם אני עסוק בדברים טובים. אנחנו שנינו מוותרים אחד לשני. לא, לא, לא. אדרבה, בגלל הדעס אנחנו יכולים לוותר. חיים ריבוך. מוספנה פברינגן? אצלה, בישטנה. אתמול היה אצלכם. הוא רצה הרי לבוא, שיר רצה לבוא. עושה את השיר. אז דאס, אתם שומעים? תשמע, אחד הדברים, תשמעו. סולם, זה תשמע, זה ההגדרה של דאס. רק רגע. דאס זה פנימייס. יש אתה לוקח את כל הדבר, אבל הפנימי יש לו, ככה זה נראה. ככה זה נראה.
יש ביטוי כזה בדעס, אולי, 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 אולי תגיד לו שיחכה אחר כך, תסביר לו את כל הדברים אחר כך. הוא ילך אם אתה תסביר לו אחר כך. אתה יכול להגיד לו את זה? הוא יודע עברית? אה? אז תגיד לו, אם הוא יחכה אחר כך, זה לא יהיה טוב, רק עכשיו צריך את זה. הוא התייאש. הוא לא מבין. אתה מדבר לו באנגלית, אתה מדבר לו? אה, בעברית. אז סליחה, סליחה, אז תסביר לו. אם הוא לא מבין, אז תסביר לו. אז... רק רגע, עוד רגע. מה זה דאס? דאס זה שהוא, אין לו, אחד הפירוש, אחד ההגדרות של דאס זה פנימייס. דהיינו, שהוא, ככה זה נראה, הוא יודע, את כל החיצוניות הוא יודע, אבל הוא לא יודע, זה ככה זה באמת. אז מה חסר מה שהיה מקודם, מה שיש עכשיו? יש לשון בחסידס ככה. אדם יש לו תיאור שלם מה יקרה שיהיה מלחמה. יש דוגמה של בחסידס ממש. אבל ברגע שמגיע מלחמה, הוא אומר, אוי, זה לא בדעתי ש... ידעתי כל זה, אבל לא עלה בדעתי שככה זה נראה. עד כדי כך. מה בעצם קרה? הרי הוא ידע את כל הפרטים. זהו. אז זה עוד אחד ההגדרות של דאס. דאס זה הרגושה. זה גם אחד ההגדרות של דאס. בשבילי? זה גם אחד ההגדרות של דאס. דאס זה הרגושה. דאס הוא מרגיש את הדבר, לא רק מבין, אלא גם מרגיש. ולכן כשהוא מרגיש זה משהו אחר. עכשיו ככה. להרגיש ביחס להבין, זה הפנימייס. יש עוד, אנחנו הזכרנו שלוש דברים, דא זה איסקשרס, דא זה פנימייס, דא זה ארגושה. יש, זה שלוש, יש עשר דברים, בלכותתירי, עשר דברים, מה שמיוחס לדאס, כן? על כל פונים, אני לא זוכר כרגע את, או, זה בוטח את המידס, יש עשר דברים, זה שמעתי מצבי סגל, שזה עשר דברים על דאס, על כל פונים ככה, נעזור לענייננו. מה זה, מישהו שאל אותי מקודם שדיברנו, שהם התפלו, תשמע, בחיצוי נייס, אתה שומע? תשמע, בחיצוי נייס יכול להיות כמה? אחד ועוד אחד, מה יש? בפנים יש, יש רק אחד. הבנת איזה עולם? הם מתפלים, למה? כן, בפנימייס יש רק אחד. זאת אומרת, אם אדם אומר ככה, זה וזה, גם זה וגם זה, אז לא תפסת את הפנימייס. בפנימייס יש רק אחד, כי בפנימייס אין שניים. בכל תחום, בכל תחום, בכל תחום. בכל תחום, אם אתה מחפש את הפנימייס, אין פנימייס שדומה אחד לשני. בחיצוניס יש דמיון בין אחד לשני. בפנימייס יש רק אחד. תשמעו, היו כאלה שהלכו אצל כמה רבס. בואו נדבר ברוכניס, לא נדבר בגשמיס. הלכו אצל כמה רבס. הלכו אצל כמה רבס, הם היו יהודים מאוד גדולים. הלכו לכמה רבס. הלכו לכמה רבס, אז הם היו... את הפנימייס... בחיצוני זה רבס, זה רבס. אבל זה היה שיטה אחרת, זה היה שיטה אחרת. אבל יש צד השווה ביניהם. שניהם היו... רגע, זה לא פנימי יש. עכשיו אני רוצה לספר לך שהיה חוסד אחד, זה שמעתי מ... נו, וייסטר, נו, איך פרגש זוכר נאמן, נו, וייסטר, עוד מעט אולי אני זכר אולי. שאומר ככה, אני לא זכר את השם, נו, וייסטר, דר ווס... הסימן, דר זה מעיינות, נו. ויכני, בידי רשתנומן, צולנויח. צולנויח סיפר לי ככה, שהיה חוסד אחד שהיה נוסע לכמה רבס. אבל היה חוסד חב"ד של הצמח צדק. אבל היה נוסע גם לריג'נה, והוא אמר, תשמע, הוא אמר ככה, אפשר לנסוע לכמה רבס, אבל רבי יש לי אחד. הוא נסע גם לריג'נה. והוא מספר, יש לו כסובים שהוא כתב.
אז הוא סיפר לי, ישראל נויח, הוא ככה יש לו חוש לככה לחפש. הוא אמר ככה, שהוא מספר מכמה ביקורים שהוא היה, הוא אמר שהוא נכנע, שהוא היה אצל הריג'נר, הוא היה בליל שבועס. והוא אומר שהוא חושש של עצמך צדק, אבל בחיצוי נזה אפשר להיות גם אצל זה, גם אצל זה. הוא אמר מפורש שהפנימי שלו זה אצל עצמך צדק. ככה הוא כותב, כן. אז הוא כותב שהוא נכנס אצל הריג'נר, היה בליל שבועס, והוא נכנס לטיש, והוא התחיל לשיר בסגולה וסירוי. זה מהמגיד, אתם יודעים שזה... הריג'נר. אתם יודעים שזה מהמגיד? וסייגו לבסיירו מרחי חיסוי עולייני ואוי אוי אוי, זה מהמגיד. איי וסייגו לבסיירו מרחי חיסוי עולייני אוי לרבייני. אומר שצריך הוא אומר, ככה הוא כותב שמה, שצריך מאיבר יקר די קישקס, נהפכו לי הקישקס. אבל זה מהמגיד, אתם יודעים שזה מהמגיד? זה בייסט פונדם. הניג זה מהמגיד. מישהו יודע שזה מהמגיד? אני יחידי שיודע את זה. הבית ספר מגיד, זה ספר מגיד, זה חסידס. וסייגו, אתה יודע כמה שהרבא רצה שיהיה סגר לסילקוס באוילום? וסייגו, זה סדר רבא, מגיד עוסק זונגן, וסייגו, וסיירו, ומלכי חיסוי עולייני, איי איי איי. סולם, אני אקח אותך הביתה, אתה לא בריח. איי איי איי, וסייגו לבסיירו, מאור חיסוי עולייני, אוי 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 אוי. אבל הוא אמר שהוא יכול להיות מכמה מקומות. לא לא, אני רוצה להגיד ככה, שחוסד אי אפשר להיות רק עם אחד. שתהיה את זה, יודע מה הייתה שם צווה מנת, אתה יכול להיות שם צווה רבי? או, זהו. למה? כי דה זה איסקשרס. חומר זה וקס חולם, אה? אבל חוסד הוא נשאר של עצמך צדק. אבל חוסד הוא נשאר של עצמך צדק. שחוץ מהקיש קשה לדעת משהו. כן, זהו. הוא הלך ישראלן, הלך ישראלן, אה? לך תבדוק מה קרה איתו. זהו. אלקופונים, אלקופונים, מה זה דאס? אבל איפה לישראלן איפה? בוא נראה איפה הוא הלך. מי יכול לקרוא כאלה מילים קטנות? זהו. שתיים ברגל מבור פארק. בסוף המצא שם את ביבי נתניה מדבר עם הרבה חצי שעה וקריאה לו כזה נפילה וירידה. הוא אומר, בואי לי שלא יודע מה, אני באתי כזה קישקס מסובבות, כמו שאמרת מקודם. אבל כשהרבא אמר, אטו, אורי סולודס, אין אין מלבד, כל הקושיות ירדו לו והכל הסתדר לו. ככה בישטיין הסיפר, התבעדנו שם בחתונה של יענקלה. שלושתכם יחד. הרבא של... שמה אני בא ממנו? שלושתכם יחד התוועדתם, שלושתכם יחד... מגובי היה שם, בז'גוטלסקי, ואני... שלושתכם יחד היה... כמה בחורים הסתובבו סביר, היה שם בלגן, היה אפשר לבד ברוגע, בסדר. היה שם ממש כתוב. כן. איך מגיעים לדעת?
Wer ist jetzt nicht gewinnt zu sagen? אתה זכית לשמוע מהרבה אתה רואי סולודס? אני אמרתי פעם, תשמעו, אני אמרתי פעם לגר אחד, שהיה כאן גר אחד. היה כאן גר. שהוא התגייר והוא, הגנצה מייסה, הוא, אני לא יודע איפה הוא היום. אמרתי לו, אתה יודע למה שכשבור עשה אותנו יהודים, ואותך עשה גר? כי עליך הוא יכול לסמוך שאם אתה תהיה גוי, אתה תבוא להיות יהודי. עלינו הוא לא שמח. עמד פעם לאיזה גר, היה כאן איזה גר שהוא עבר כל כך הרבה קושיים עד שהוא התגייר, אל תשאל. אני גם הלכתי, צריך ללכת לאיזה דיין, לעזור. אז הוא אמר ש... אמרתי לו, תשמע, אתה יודע למה אותנו עשה ליהודים ואותך הוא עשה לגר? כי אותנו, לא היה לו ברירה, לא היה יכול לסמוך עלינו שאנחנו נגיע ליהדות בלי... אז ככה, עליך הוא שמח שאתה תגיע ליהדות. ככה אמרתי לו פעם. ככה אני אומר ככה, תשמע, יהודה, יש יהודים שהיו צריכים לשמוע את אוריסו מהרבה. זהו. בשבילנו לא היה יצא אחרת. אתה זכית לשמוע מהרבה, אה? יותר מפעם אחת, אה? אז זהו, אז אנחנו מתרוממים שאנחנו שמענו, והדור הצעיר לא שמע. זה נכון. זה נכון שאנחנו באמת, יש לנו... אבל למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הדבר הזה ולא נתן לדור הצעיר? בגלל שאיתנו לא... איתנו לא היה יכול להסתדר אחרת. ישראלן, אתה עשה פליטה. או, ישראלן, בוא, בוא. ישראלן, איפה אתה, ישראלן? לו היית יודע כמה אני אוהב אותך, לו היית יודע. אין אף אחד שכך רוצה בטובתך. בוא נגיד ככה, המילה הזאת שאמרתי מקודם, זה לאו דווקא המילה שרוצה בטובתך. לדאבוננו זה משתמשים במילים, בתוכן אחר. לצאת בטובתך. סולם שאני אשתה לחיים בשבילך, אז בוא אתה תשתה. אנחנו לומדים יחד כל שבוע. אתה יודע איך הוא מופיע אצלי? אתה יודע איך התואר שלך? איפה? בטלפון? כן, בטלפון. אני הרי לא זוכר שמות. במשך הזמן אני כבר זוכר, אבל ארך הרבה זמן עד שאני מכיר את השמות. איך הוא מופיע אצלי? רמב״ם. הוא דבוק ברמב״ם. אז ככה מופיע אצלי בטלפון. היום טלפן לי, ראיתי שרמב״ם טלפן לי. רמב״ם טלפן לי. או, זהו, תשמע. יש כאן שני דברים. יש כאן שני נקודות מאוד מאוד חשובות. תודה לך. רגע, תשמע. שני נקודות מאוד חשובות. דבר ראשון, שאדם צריך... ישראלן, תשמע, זה שני נקודות חשובות לכל מצב. דבר ראשון, הנקודה החשובה ביותר, שאדם צריך להגיע לאיזה יעד. כרגע היעד שאנחנו מדברים זה חיוס. אבל זה שאדם צריך להגיע לאיזה יעד, זה נקודה אחת. אבל נקודה שנייה, שאדם מסוגל להגיע ליעד הזה. הרי אצלנו עובד שני דברים, שני בעיות יש לנו. באופן כללי יש לנו שני בעיות. דבר ראשון, לא תמיד אנחנו מודעים ולא תמיד אנחנו חיים את המצב הזה שאנחנו זקוקים להגיע לאיזה מטרה. בשינגיין? איך הדיקשנר איך נורא פה אומרת? איך עוד שם המנדיקים? איך עוד שם המנדיקים? איך עוד שם המנדיקים?
אבל זה, אם נאמץ שני הנקודות האלה, זה מאוד מאוד פותח לנו את כל הפסי עכשיו. היה, הדבר הראשון שיש לנו יעד לאיפה להגיע. דבר שני, שאנחנו מסוגלים להגיע ליעד הזה. שני הדברים האלה זה, היצר הרע מתווכח איתנו גם בזה וגם בזה. צורה, מה אתה קמת? אתה זה, מה אתה מספר סיפורים, התוועדות, שמעת, שצריכים להגיע לחייס, זה דברים מיסטיים. כן? זה הנוסחה שלו. לא רק, הוא אומר כל מיני דברים, נוסחאות, אבל זה אחד הנוסחאות. לדפוק אותך. ואם אתה כבר משוכנע שצריך לעשות את זה, הוא אומר, אתה תוכל להגיע לזה. מה אתה סתם מבלבל? זה אנחנו מדברים כרגע על חייס. כן, אתה יודע שאתה ניסית כמה, ואתה יודע את כל מה שעברת, אתה מסוגל לזה. זה יכול להיות גם כן בשלבים הרבה יותר נמוכים מזה. זה בדיוק מה שיוטס קיסלר אומר. יוטס קיסלר אומר שיש לך יעד ושאתה יכול להגיע ליעד. זה בדיוק המסר של יוטס קיסלר. זהו, אז תשמע, זה בדיוק מה שקורה, שיש כאלה, זה בדברים הכי פשוטים. דברים הכי פשוטים. שיש לך יעד לעשות דברים טובים. זה דבר ראשון. יש פעמים אומרים, לא, נכון, יש דברים... אבל שיש לי יעד לזה. אבל שאני יכול להגיע לזה, זה הרבה יותר. אתה יודע שכיום הזה, אני לא יודע אם אתה מודע, שזה חלק הכי הכי גדול בכל החוסר ההתקדמות של האוכלוסייה הכללית, לא רק יידישקייט. ביטחון עצמי. כן, חוסר ביטחון עצמי. סולם, זה נכון. יוטס קיסלר בא לתת ביטחון עצמי. כן, כן, כן. בא לתת ביטחון עצמי. מה? האם זה נקרא לדעס? תראה, זה יכול להיות שיגיע גם לדעס. יוטס קיסלר בא, אומר שאלתר רבי ישב במאסר בשביל השני הדברים האלה. שהוא היה לו יעד מסוים, והיה קיטרוג על זה, וגם הוא סבר שאפשר להגיע לזה, והגיע, ולא רק הגיע, אלא גם היה לו יעד שאנחנו נגיע, ועל זה הושיב אותו במאסר, והוא יצא ממאסר, פירושו שיוצא זכאי, שכן יכול להיות דבר כזה. זה בדיוק היה כל הסיפור הזה של יוטס קיסלר, כן? זה בדיוק מה שהיה. היה כבר בעבר דיון על זה, והיה כבר ייאוש כאילו. היו הרי כאלה שאמרו שבמאסר, זהו, אתה יודע שיושב 53 ימים במאסר. אני מכיר אחד שישב כמה ימים, הוא לא יכול לשכוח את זה עד היום. 53 ימים, וזה לא מאסר כאן בארץ, זה מאסר ברוסיה. כן? אבל יצא עם תוקף יותר גדול, זהו. מה? אין לכן אמה. העניין הוא כזה, באמת הוא שאל אותו, שמעתי שהרבי מבלז שאל אתמול לרבי יואל, למה עושים את... כן, הוא היה אצל רבי יואל, אצל הרבי מבלז. אז הוא שאל אותו, מה, אתה שמעת? הוא היה אצל הרבי מבלז, רבי יואל. אז כן, אז הרבי מבלז שאל אותו, מה המיוחד של יוטס קיסלר שיצא במאסר? הרי היו הרבה רבס במאסר. כמו שאתה שואל. כן, אז הוא אמר שזה היה מאסר לא עליו, אלא על היה כתרוג על כל העניין של חסידס, כל השיטה הזאת. זה היה משהו על ה... כן, שמה? כן, שצבע השם טוב. הוא אמר לרבוך משבוז'ה, הוא אמר... הוא אמר לרבוך, הוא אמר... אני ישבתי הרי בשביל הסבא שלך. יכולתי להגיד... למה העלילו עליו? אלה שהעלילו. הרי שדבר עם ארלישנר, שבא לשוחד? לא, זה שהוא מלך. הוא היה משהו אישי.
הוא אמר, אני ישבתי בשביל הסבא שלך, כך הוא אמר. מזה צפה עדיין זייד מנגזץ. אתה לא מקוטר לו בורחלו, אני ישבתי בשביל הסבא שלך, יכולתי להגיד שאתה נכד את תשעות. איי, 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 איך, איך, מה זה הנינג הזה, אני כבר לא יכול לזכור כרגע. איי, איי, איי. אני פשוט שמעתי יהודי שנכנס, זה לא חברית שלי, לא מכיר אותו. יהודי חייל עכשיו, יצא קרובים כבישה. הוא יושב בו ככה, הוא מספר לי שחבר שם אמר לו להגיע. שמעתי אומר...